אוקיי. זאת אומרת, זה קורה לך באותו, כאילו, זה פשוט אותה השתקפות, אני אביא לך משאר, יש, הרי, אתה, כמו שאתה יכול לדמיין דברים בעצימת עיניים, סתם הצלחת האוזניים, בסדר, הכל אתה יכול לדמיין גם בלי חמשת החושים. יש פה, יש פה אפשרו, יש פה אולי בחלק השני, יש פה ספר, יש פה פרק שלם, ארוך לדעתי אפילו. אני מנסה של החלומות, בוא נגיד אחרי. טוב, בסדר, בוא נראה, סתם שנדע, זה חשוב לדעת אם יש. הנה, זה הפרק מאוד ארוך יחסית, זה נקרא עולם החלומות האמיתי. פיצול אישיות אמיתי, זה בחלק שני, בעמוד 190. אתה מסביר שם את הכל. יש לך הכל, אבל זה פרק ארוך. כי זה, עניין החלומות זה עניין רציני ביותר, העניין של חלומות. לא, גם לגבי חלומות, אני נגיד לא חולם, כמעט, אני חולמת, כמעט. אני לא רוצה לדבר על זה, שאני לא חושב פירה בנושא הזה. כתוב את זה שם, אתה מסביר? מה שאת רוצה כתוב. אתה מסביר את המצב שלי שלא חולמת הרבה? הכל כתוב, לא בפרק הזה, לא בפרק הזה. אולי כתוב, הנה בוא נסתכל מה כתוב, רק בשביל הספורט להם כתוב. כי אני מוטרדת שאני לא חולמת מספיק. אני מוטרדת מהרבה דברים. גם את לא חולמת טוב? ממש, אני כאילו. אני חולם רק בבוקר שאני מתעורר. אני לא זוכרת את זה. אני בכלל לא... הנה, הנה, כתוב. אמרו לי לשים עט ליד המיטה. את לא מקשיבה, את רוצה להקשיב. כן. אז בטח שכתוב. כתוב, וגם כאשר נדמה לאדם שאין לו שום חלום כלל, או כאשר, לדוגמה, האדם חולם בהקיץ, זה רק משום שהאדם לא זוכר על מה הוא חשב, אבל התודעה חושבת תמיד. יש על זה עכשיו פרק שלם, ארוך. איזה עמוד זה? 190 בחלק השני. אחר כך שומעים תקריאים בזמנך הפנוי. כן, כן. כן, עכשיו בוא נמשיך פה. אז מה אמר? בן אדם רגיל להשאים את המציאות שהיא לא מובנת, אבל הוא לא מבין שהמשוגע זה הוא. נכון. תבינו משהו מסוים. בן אדם רע לו, רק כי הוא לא מבין את המציאות. הוא אומר, המציאות הזאת משוגעת, לא ברורה, לא מבין מה האינטרס של אלוהים, באיזה זכות הוא עשה לי, מה הוא מצפה, מה הוא מתכנן. הוא רוצה ממני. זאת אומרת, הוא חושב שאלוהים משוגע. אבל לא מבין שהוא משוגע, שהוא עצמו משוגע, שלא מבין את עצמו, ואז נדמה לו שהמציאות היא משוגעת. כאילו המשוגע, הוא עצמו משוגע, לא מבין את עצמו, כי הוא לא באמת מבין מה קורה איתו, הוא לא מבין למה הוא אוכל, הוא לא מבין למה הוא שותה, הוא לא מבין למה הוא חי, הוא לא מבין למה הוא קם, הוא לא מבין כלום. מי הוא לא בכלל? הוא לא מבין שום דבר, הוא לא מבין למה הוא קיים, לא מבין שום דבר, אבל נדמה לו שהמציאות משוגעת. לא, לא, אתה משוגע, אתה צריך להיות נורמלי. ועל האדם להבין שאם הוא לא מבין את המציאות, הרי שזה אומר שהוא משוגע כפשוטו ממש. מי שלא מבין את המציאות הוא משוגע, סוף וסוף, בלי להסתבך יותר מדי. מי שאומר לך שמי שרוצים הוכחה שהוא משוגע, אם יש לך שאלות על המציאות, סימן שאתה משוגע. כי מי תחכם, איך יש לך שאלות על המציאות? מי מחליט מי משוגע ומי חכם? המציאות היא תחליט, לא אתה תחליט, מה לעשות? אתה חי במציאות שהיא מחליטה מי זה משוגע ומי זה חכם. מה זאת אומרת? אתה אומר שמציאות זה אני, אז אני מחליט. לא, המציאות, תלוי מי, שאת אומרת, המציאות זה אני, השאלה למי את מתכוונת. אם את מתכוונת למציאות, אם יש לך שאלות על המציאות, זה אומר שאת משוגעת. בסדר. כי אם את המציאות, את אמורה להבין את עצמך. כי המציאות הרי בראשון מבין את עצמה, הוא עושה את זה. וכל עוד אני לא מבינה את עצמי, אז אני משוגעת. נכון, ולכן אני לא מרוצה, במרכאות, מזה שאת כל הזמן עושה הפרדה ביניך לבין משוגעים. זאת אומרת, כן, הוא משוגע, הוא משוגע. אבל זה לא נכון, מה את שונה מהם? במה את שונה מהם? הוא משוגע בצורה אחת, הוא משוגע בצורה אחרת. זהו, אני רואה את השיגעון שלו, לא יצא לי. נכון. אבל תביני שכל אחד שלא מבין את המציאות הוא משוגע. על הפסקה בהקראת. וכאן נוסיף ונאמר. וכאן נוסיף ונאמר, שגם אם נאמר שהמציאות היא המשוגעת, ושהאדם הוא החכם ממנה, הרי שגם זה אומר שהאדם הוא משוגע. מה זה אומר? נוסיף ונאמר, שגם אם נאמר שהמציאות היא המשוגעת, ושהאדם הוא חכם ממנה, כי לפעמים בן אדם אומר, תראה, אולי אלוהים הוא משוגע ואני חכם. לך תדע. אולי הוא משוגע ואני חכם. אם אתה חכם, אז איך אתה לא מבין אותי? לא, שנייה, לא יודע, אולי, יכול להיות, לא התייחסתי לזה פה. לא, אתה יכול להגיד, אני חכם, לא חכם מושלם, ולכן אני לא מבין אותו, אבל אני חכם יותר ממנו. או אני מבין אותו ואני חושב שהוא טועה. אם אתה חכם יותר ממנו, איך אתה לא מבין אותו? לא, אני יכול להגיד, אני מבין אותו וחושב שהוא טועה. אולי אני חכם יותר ממנו, אולי אני מבין את אלוהים וחושב שהוא טועה. כי יש אופציה לומר
שאולי המציאות באמת משוגעת, ואתה חכם, זה כמו שאומרים דברים שרואים משם, לא רואים מכאן. אולי אלוהים, בגלל שהוא שם, הוא לא מבין אותנו כאן. אבל אנחנו כאן יותר חכמים ממנו שם. אולי. אולי. נכון. כל עוד אתה רואה את אלוהים כאלוהים, זה באמת... חכה, חכה, אז מה כתוב כאן? גם לומר שהמציאות היא המשוגעת ושהאדם הוא חכם ממנה, גם זה אומר שהאדם הוא משוגע. למה? ונחדד, תקרא, ונחדד. ונחדד, גם אם נאמר שאלוהים הוא הרע ביותר, והאדם הוא החף מפשע, והאדם הוא החף מפשע ביותר, וגם אם נאמר שהאדם הוא צדיק בסדום ושהוא חכם באמת, ושהמציאות היא זו משוגעת באמת, גם אז אומר שהאדם עצמו הוא המשוגע והרשע בסדום. למה? למה אז ההפך הוא גם... חכה, הנה בפסקה הבאה. אבל חכו, מה זה אומר? גם אם נאמר שאלוהים הוא הכי רע ושאתה חף מפשע, וגם אם נאמר שהאדם הוא צדיק בסדום ושהוא חכם באמת ושהמציאות היא המשוגעת, גם זה אומר שאתה המשוגע והרשע בסדום. גם אם נאמר, גם אם נאמר שאלוהים הוא רע ושזה ושאתה חף מפשע, עדיין אתה הרשע ואתה הרע, אתה המשוגע. ולמה? כי, תקרא. ולמה? כי הדבר דומה לאדם שנמצא בתוך חלום של עצמו. ראיתם, זה תמיד, זה תמיד, זה תמיד מתחבר בדרך פלא. כן. כי הדבר דומה לאדם שנמצא בתוך חלום של עצמו, שיש לו שני אני. והאדם חושב בטעות שהאני האמיתי שלו זה האני שנמצא בתוך החלום. והאדם לא יודע ולא מבין שהוא בכלל נמצא מחוץ לחלום בעולם האמיתי, והוא זה שחושב את החלום, ושאחראי לכל המחדלים שקורים, משעת החלום בתוך החלום. מה זה אומר? שהאדם הוא המציאות, הוא לא מבין. לא, לא, בוא, בוא, כן, בוא תקרא את הפסקה הבאה, וכך גם לגבי המציאות. וכך גם לגבי המציאות, שאדם חושב שאם הוא יגלגל את האחריות על אלוהים, אז זה מוציא אותו חף מפשע. והאדם לא מבין שאלוהים הוא עצמו ממש. שאלוהים זה הוא עצמו ממש. הוא עצמו ממש, כי השלם מכיל את הכל. שמכיל את הכל. כי השלם שמכיל את הכל הוא האני האמיתי של האדם, ובתוכו מתרחש כל החלום של המציאות הממשית שלנו, וכל מה שקורה במציאות זה הכל באחריות האני האמיתי של האדם. קרא עוד אחד, וכאשר האדם חושב... כאשר האדם חושב שהמציאות משוגעת, הרי הוא שהוא בעצם חושב שהאני האמיתי שלו הוא המשוגע, כי האני האמיתי של האדם זאת המציאות, והאדם הוא כמו איבר בתוך גוף של המציאות, כמו אצבע בתוך גוף האדם, שהאני האמיתי של האצבע זה האדם עצמו, ועל האדם להבין שהוא רק צורה וביטוי של משהו אחר, ושכל מה שהוא מאשים ושונא את המציאות, הוא בעצם שונא את מישהו ב... ספירי. האדם עצמו הוא המציאות, אז אם הוא מאשים את המציאות... אנחנו באמצע, כן, אז האדם עצמו הוא המציאות, אז אם הוא אומר, אני חף מפשע, אז המציאות אשמה, אז את מי, הרי על מי אתה מדבר? על עצמו. זה כמו שבן אדם נמצא בתוך חלום, הוא מתחיל להגיד איזה חלום גרוע, איזה זה, איזה זה. עכשיו, מי הוא מאשים בעצם? את עצמו, כי הוא חולם את החלום. הוא כאילו, על מי הוא מקלל, על מי הוא מתעצבן? על עצמו. הוא אומר, איזה, אני צדיק, למה זה קרה לי, למה זה קרה לי, מה אתה רוצה? זה אתה חולם את זה. עכשיו, זאת אומרת שאם נאמר שהמציאות היא משוגעת, אז על מי אנחנו מדברים בעצם? גם עליך. די לומר שהמציאות היא הכי גרועה בעולם, ואתה צדיק, חף מפשע, אבל זה אומר עדיין שאתה משוגע. כי אתה בעצם... כי אתה המציאות. אתה לא יכול להתחמק מכך. כאילו בן אדם אומר, לא, אני בסדר גמור, אני זה, זה המציאות השמה. מי זה המציאות? אתה כאילו מגלגל אחרות על מישהו אחר, מי זה? זה אתה. יש לי שאלה. רגע, הבנתם? ראיתם איזה יפה? איך להתחבר למה שהיה מקודם? כן. כאן אתה כותב הרבה דברים שאני מאמינה שהם נכונים, אבל אני לא חווה אותם. כי את לא מספיק איך? חשבת עליהם. אז אם אני אחשוב על זה, אני אחווה את זה? כן. ראיתי זה פשוט. אם תחשבי על זה, וכל פעם שיש לך משהו רע בחיים, את מנסה להאשים מישהו אחר, תגיד על עצמך, רגע, אבל זה אני. מה אני מאשימה אותו? את בסוף תחווי שאתה לא עם. נגיד שעכשיו הלכת ברחוב ומישהו גנב לך כסף, לדוגמה, אוקיי? גם בלי לדעת למה אני עושה את זה, איך אפשר? את בסוף את צריכה לדעת למה את עושה. חכי, חכי, אבל רגע, שנייה, קודם כל... מה אתה אומר? ככה תחשבי. אבל אם אתה לא עושה את זה, היא עדיין לא מבינה למה היא עושה את זה. היא צריכה להבין, אבל בסוף למה היא עושה את זה. חכי, שנייה, אני... אז השאלה מה התהליך? קודם להבין למה את עושה את זה? התהליך זה להיות אמיתי עם עצמך. זה
זה התהליך. בהקשר לשאלה שלה, היא שאלה אותך, אז אתה אמרת לה, את צריכה פשוט ככה, תגידי לה. אם תתבונ... כן, אבל איך אני... מה יקרה? תקשיבי, נגיד שהיא הולכת ברחוב, מישהו גונב לה כסף. כן. ומה אני אומר לה? אני אומר לה, תגידי לעצמך שאת גרם לזה שהוא יגנוב לך. נגיד. ואני אומר לה, ואם תגידי את זה, בסוף תחמיש שאת אלוהים. עכשיו, מה יקרה? היא תגיד את זה לעצמה, ואז היא לא תצליח להרגיש את זה. ותגיד, מה זאת אומרת? אבל זה לא אני, למה אתה אומר שזה אני? זה הוא. נכון? עכשיו, זה יכניס אותה לאימות עם עצמה, אם זה היא או לא היא. ואז בסוף היא תגדור, והיא תגלה שזה היא. וכשהיא תגלה שזה היא, תחמיש אלוהים. לא האמירה. אבל איך אני אגדור? שתשאלי את עצמך, מי עושה את זה? מי גורם לזה? נגיד שמישהו גרם לך כסף, מי גרם לזה לקחות? הוא. עכשיו שאת רואה מישהו שגונב לך, את מי את מאשימה? אותו. יפה, זה עכשיו, זה אומר שאת לא חושבת קדימה. למה הוא גרם לך את הכסף? משהו מסוים. ולמה זה? כי ככה הוא רצה. ולמה זה מה שהוא רצה? כי אלוהים רצה. עד כאן הבנו? יפה. עכשיו נלך אלייך. למה את עצבנית על זה שהוא גרם לך את הכסף? כי את רוצה את הכסף. ולמה את רוצה את הכסף? כי ככה אלוהים רצה, נכון? אז בסוף יש מישהו אחד שהוא רוצה את הכל. עכשיו אם כשמישהו גונב לך את הכסף, זה תהליך, זה לא בבת אחת. אבל אם כשמישהו גונב לך משהו, או קורא לך איזה אסון או משהו, או דבר טוב, אתה שואל, למה זה קרה? למה זה קרה? כי יש משהו שגורם לזה לקרות. עכשיו משהו שאתה עושה, למה אני עושה את זה? למה אני עושה? למה אני אוכל? למה אני שותה? יש משהו שגורם לקרות. מה זה גורם לך? לבטל את התודעה שלך, זה מבטל לך את הישות. אתה מפסיק. לאט לאט כאילו שאני מזדהה עם החיצון. עם הראשון. לא יודע, כרגע עם החיצון. בסדר, עם המקיף. לא יודע, החיצוני. לא הנפרד, אני אומר החיצוני. אני מרגיש עדיין כאילו שכאילו... כאילו, אני שלי עובר בצד אחר כאילו. בסדר. מה הבנת? את קיבלת תשובה? כן. מה הבנת? שאני צריכה לחקור, נגיד, על דברים שקורים לי. ואז לראות שהמכנה המשותף לשני הדברים. אותו כוח. ואם את תביני, אם תביני את זה בשכל, ברמה אינסטינקטיבית, שכשזה ישר תביני את זה, אז בסוף זה יגרום לבחירה שלך להיעלם, בסוף תעלמי. לא יישאר יותר אותך שפועלת, יהיה את הלואים שפועלת. קוראים, קוראים. אם לא קוראים, אז מי, קוראים. אז נגיד את זה. קוראים, לא משנה, דברים טובים, זה לא משנה. את אוכלת ארוחת בוקר, למה אני אוכלת? זהו. בסוף אתה חווי שאלוהים גורם לך לאכול. אז אם אתה מביני את זה, בסוף שאתה גידי אני, תתכווני לאלוהים. מה כל כך קשה להבין? זה כמו אצבע בתוך גוף. שאת אומרת אני, מתכוונת לזה, נכון? עכשיו, תארי לעצמך, עכשיו, מי אומר אני? הפה אומר אני. אבל למי הוא אמור להתכוון? נגיד שיש לו תודעה. למי הוא אמור להתכוון? לגוף, כן. אז זה מה שאני אומר. אתם לא קולטים את זה, אבל את חלק מהמציאות. את לא את קיימת וזהו, את חלק ממשהו. זה גוף אחד גדול. אז למה אני חלק ולא הכל? עכשיו, את שנייה, עכשיו את תופסת את עצמך כחלק. בסוף תביני שאין בכלל חלקים. זה בכלל דבר אחד שאין פה שום חלקים אפילו. שלב ראשון זה כאילו אני חלק מה... קודם כל, תכירי בכך שאת חלק מה... ותביני שמשהו מפעיל אותך. אחר כך, תעברי להיות הוא. אחר כך, יש... זה עד שתביני שזה אחד. כאילו, תכלס, אני חושב לעצמי, מה ההבדל בין זה לבין חלום? כי זה שאני ממשמש עכשיו את השולחן, אני יכול למשמש אותו גם בחלום. זה מה שכתוב פה. זה גם באמת, כל העולם הזה זה מחשבה אחת גדולה, וגם זה... זה מה שכתוב פה, המציאות הממשית שלנו עם מרחאות. את לא רואה את זה? מה אתם בין זה לבין חלום? ממשי שקוראי, זה מאוד ממשי. בחלום זה מאוד ממשי. לא, לא כזה. אני אפילו חשתי בחלום ככה. אני חשתי בחלום ככה. אני רוצה, אני אספר לך משהו? בחיים לא, כל החלומות... את יודעת למה? אני לא חשתי ככה, ש... את יודעת למה? את הפיזיות הזאת. כדי שינה... או כשאת עייפה מדי, או כשאת לא עייפה. עכשיו, מה זה אומר? אם את ישנה שאת עייפה מדי, את לא זוכרת מחלות. ואם את ישנה שאת לא עייפה, אז החלום לא מספיק ממשי. כן, אבל אם תשני מתישהו תתחיל לישון בצורה מסודרת, אז את תשני ותחלמי עמוק, ויראה לך ממשי, מה שתתעוררי, תזכירי שאני אראה לך ממשי. את רוצה לספר לך מקרה? זה כן, כן, זה ככה זה עובד. אני כבר לא אקרה, אני ככה. כן, כן. לא משנה, זה לא כמו. לא משנה, מדברים על העיקרון, לא מדברים על העיקרון. לא, בגלל זה אני לא מסוגלת להבין מה שאתה אומר. שאת חולמת חלום, את יודעת שאת בחלום? חלמת חלום בשנה האחרונה? כן. שחלמת אותו, את יודעת שאת בתוך חלום? לא, אני
לי שם משהו שידעתי. אני צריך להתרשי לי, גם עכשיו את יכולה להגיד לך. לא, אני חלמתי, כן, חלמתי אנשים, אבל הרגשתי שאני חולמת. יש לי שאלה על הכנשת. מה זה? כשאת עושה, כשאת מרגישה עכשיו את זה, מה זה? זה מחשבה. אתה לא זה, אתה לא זה רגע בראש, אני הולך איתן קונספט אחר. אבל אני לא, זה משהו ש... אני מבין אותך, אבל אתה הולך, אבל אתה... אפשר לדעת. לא. אתה צריך להתאים את עצמך למה שהיא אומרת, אל תנסה לשכנע אותה, כי בחלום לא חוותה ממשית. לא בחלום, עכשיו, עכשיו. זה מחשבה, זה לא... זה נושא אחר, חכה. אנחנו רוצים להראות לה שאין הבדל, בחלום. חלמת מתישהו? מתי זה? לפני שבועיים חלמת? פתאום. שלוש שנים לאחרונה? לפני אולי שנה. פעם האחרונה שחלמת חלום זה לפני שנה? כן. אוקיי, כשחלמת את החלום, אני חושב שחלמת את החלום גם עכשיו את בחלום. בסדר, תקשיבי, תקשיבי, בתכלס, גם את מובנה את חלמת חלום. את רק לא זוכרת, אם תתחיל עם עבדת שינה, יראו לך שכל הלילה המוח שלך חשב, יראו לך שעשית מלא פעולות. אבל בואי נניח שלפני שנה חלמת. עכשיו, תוך כדי שחלמת, את ידעת שאת בתוך חלום? מה חלמת? חלמת שדיברתי עם מישהו נגיד? לא, הסיטואציה שראיתי משהו. וכשראית את זה, את ידעת שזה לא קורה? אני לא ראית שם. את זכרת את השינה בזמן מיטה? אני אגיד לך מה, את הרגשת מנותקת. הרגשת כאילו זה לא ממשי, סבבה. זה לא אני. הבנו. אבל את זכרת שאת עכשיו בשינה, באמצע השינה. לא. לא, אז יפה, זה נראה לך ממשי. כן. אותו דבר, לא? גם עכשיו את יכולה להגיד שאת לא מרגישה חלק מהמציאות, אבל עדיין את לא יודעת שאת ישנה עכשיו. יש הרבה אנשים פה שאומרים, אני המתבונן, אני המתבונן, אני רק הצופה. כן. זאת אומרת, הוא כאילו אומר, זה רק חלום. כן. אבל הוא לא, אבל הוא לא באמת זוכר שהוא עכשיו ישן. הוא לא באמת חווה שהוא עכשיו ישן. כן, לא. הוא אומר, אני מרגיש שזה לא אני, אבל אתה באמת חווה שאתה ישן, אתה באמת מודע על תודעה של הישן שחולם אותך. איך אתה יכול להיות מודע? זה מה שאנחנו מסבירים. מה זה להיות אלוהים? להיות מודע לתודעה שחושבת אותך. להסתכל על בתוך החלום, להסתכל על החלום מנקודת המבט של מי שחושב אותך. אבל אז, אם אתה אלוהים באמת, אין לך חשיבה. מה? אם אתה אלוהים באמת, אין לך תודעה. אם אתה אלוהים באמת, אל תדבר בשם אלוהים באמת באופן מוחלט. אוקיי. אני אגיד אולי, לא יודע, מה אתה מתחיל להגיד לי משפטים איזה? לא, אולי. אם אלוהים באמת, אני יכול להגיד. אם אלוהים נמצא, אם אלוהים חושב, דבר שאלוהים נמצא בנפרדות, ואם אלוהים בנפרדות, זה לא אלוהים, האמיתי. גם נכון. לכן זה נקרא להיות אלוהים, לא להיות אלוהים האמיתי. מה אמרתי לקודם? שלהבין שאתה אלוהים זה לא הדבר הכי גבוה בעולם. כי מעל זה יש עוד אחד שזה אלוהים האמיתי, שזה מעל הכל. זה אני יודע. בסדר, זה נכון. על הספר הזה הוא להיות רק אלוהים? לא, לא, זה להיות אלוהים האמיתי, אבל אם אתה להיות... כתוב, במבוא כתוב שיש אלוהים ויש אלוהים אמיתי, ואתה אלוהים האמיתי. אבל יש פה בספר פרקים שמסבירים מי זה אלוהים ומי זה אלוהים האמיתי ומה ההבדל ביניהם. ואתה, זה שלבים להגיע. נכון. טוב, קודם להיות אלוהים החלשה. קודם נמנה אותך לסמנכ"ל. קודם נמנה אותך לסמנכ"ל. אבל אתה תהיה המנכ"ל. כן. כן, מה? אי אפשר לקפוץ. מה? אי אפשר לקפוץ ישר. אפשר. פשוט תרוץ יותר מהר. תראי, נגיד שאת צריכה... לא, נגיד את אומרת... למה אני צריכה לקפוץ קודם לקומה 7 ואחר כך לקומה 8? בואי נקפוץ עכשיו לקומה 8. אפשר, אבל בכל מקרה חייבת דרך קומה 7 לעבור. את יכולה לקפוץ, רק שפשוט יותר מהר. במקום לשבת בקומה 7, במקום לקפוץ להגיע לקומה 7 ולשבת, כשאת מגיע לקומה 7, תמשיכי לרוץ. לדוגמה, במקום לשאול על משוגעים, היית קורא בספר? לדוגמה, במקום לחשוב, כן, הבנתי וזהו, תמשיך לרוץ, לרוץ, רוץ, רוץ. מה, יש שם משהו שלא הבנת? רוץ, רוץ, חפש אותו. מה לא הבנתי? מה לא הבנתי? מה לא הבנתי? עד שתבין הכל. זה המון המון כוח. יש לך בסוף את אלוהים. כן. את בסוף פוגשת את עצמך. קולט את זה. מה, מדהים. זה לא דורש המון כוח. תאמיני לי, לסבול פה זה הרבה יותר קשה. כן, לא, אני מסכימה איתך. איזה כוח. הכי קל להיות אלוהים, זה ככה בפנן. הכל טוב לך. להיות פה בעולם, לאכול כל הזמן, לשתות, לעבוד, להתאמן, זה קשה. ולא להבין גם מה הסוגיה. כן, זה הבעיה שאתה לא מבין, אתה לא יודע מה רוצים ממני בכלל. אתה 24 שעות ביום, עושה דברים שאתה לא יודע מה רוצים לך. הלאה, תמשיכי. אתה יודע שאני קלטתי את זה היום, כאילו, אני רוצה להבין להם את זה, אולי זה, כאילו, כשאת אוחזת במה, בכוונה אני לאחיזה, כי זה הרבה יותר קל, הראייה זה יותר קל, אחיזה, כשאת אוחזת במשהו,
זאת מחשבה בעצם. יכול להיות שזה באמת לא בעיה. רק חובה את זה שזה ככה. אבל המחשבה, אני עכשיו חושב שאני מחזיק... ואתה יכול להרגיש את אותו החוויה בלי לדעת בזה? כן, כן, תדמייני, תקשיבי, תקשיבי. אתה יכול? ברור שכן. בחלום, מה? לא בחלום, במציאות, תדמייני. גם בחלום אני מתדמיין את זה. תקשיבי, רגע, רגע, תקשיבי. תדמייני אש, מדמיינת אש. אוקיי. עכשיו תדמייני שהאש שורפת לך את האצבע. את לא מרגישה כלום. יש לך חוש דמיון לא מפותח. ממש, בסופס. תקשיבי, תקשיבי, יש אנשים. גם איזה לא. תקשיבי, תקשיבי, יש אנשים. כמה שאני אגיד לעצמי את זה. אין לי כוח עכשיו לשבת איתך על זה, אבל זה לא מסובך. שאת, תקשיבי. אתה רואה? יישת אותי עכשיו. אפילו יש לי לא מדמיין. מה, שאתה מסוגלת... את רוצה להקשיב? כן. תקשיבי. אם עכשיו אני אספר לך... זה כן, אני מנסה להביא לך דוגמאות של אירי. איזה אוכל את אוהבת? שם, סושי, שם, סושי. אם עכשיו אני אגיד לך לאכול, בוא נדבר על סושי, בפה שלך יהיה ריר משהו? כן. למה? כדמיין. כי את חובה אותו, כי לא תאכלת אותו, נכון? זה כל הסיפור. כן, אבל שנייה, כמה שנים, זה עדיין לא קרוב לאמיתי. זה לא קרוב לתאמיתי. כי את לא חובה אותו, כי את במציאות, כי הדמיון לא מספיק חזק. אז איך אני אפתח את הדמיון? אני לא מבין שאני צריכה לפתח, אני אומר, בעיקרון אין הבדל. אם עכשיו תשבי עם עצמך וכל היום תדברי על סושי, בסוף אתה... יריר יהיה לי בטוח, גם עכשיו יש לי, אבל אין לי את הטעם של הסושי, אין לי, לא צריכה להגיע לטעם בלי לגעת בזה. נכון, זה הבעיה של אנשים, אבל אני לא יכול להבין את אלוהים בין להיות אלוהים, אני מבין אותך, נכון. אבל אם את כל היום תחשבי על סושי, בסוף שתאכלי לחם, את תרגישי שזה סושי. תתבלבלי, תרגישי שחשבת שאכל סושי. אני לדוגמה שאני חולה, אני לא מרגיש שאני חולה. אתה בטוח? אני כמעט בטוח. סתם, זה לא מוחלט, זה לא מוחלט, אבל הרעיון הוא... זה רק בדימוי, זה רק בעוצמה של המחשבה. ואם אין לי כזאת מחשבה חזקה שלי, אבל אני מבין ממש לחוש את הסושי, בלי לאכול אותו. זה עדיין לא... מה את אומרת? בוא נלך איתך מכיוון הפוך. מה את אומרת? את אומרת, את השולחן אני מרגישה, אבל אם אני אדמי פיפיל, אני לא ארגיש אותו, נכון? עכשיו, יש פה שולחן, נכון? איך את יודעת? יש פה בטוח... בטוחה שיש פה שולחן? אולי אין. אני יכולה לחשוב שאולי אין, כן. אני יכולה לחשוב שאולי אין. אז אולי יש פה פיל? אני יכולה להגיד כן. יש יותר שולחן מאשר פיל? כן. למה? לא, אל תעשי לי, את מבינה, אין איזה, לא יודע. למה? כי את זה אני רואה ואני... זה נוגע... אולי אין, אולי אין. תבדקי אם יש. תבדקי. יש, איך את יודעת שיש? תגידי, אני נוגעת. אני נוגעת ואני... אולי את לא נוגעת. אולי את לא נוגעת. אז מה אני עושה? אתה רק מדמיינת שאת נוגעת. יכול להיות, אבל... אז מה זה התחושה הזאת? דמיון. אם עכשיו אני עוזבת את היד... דמיון, רק דמיון, את לא נוגעת. אני מדמיינת שאני נוגעת? לא צריכה... זה לא אותה חוויה. את כנעת תראית בכדור הארץ, כנראה לא מכירה מספיק את העולם. יש מלא, יראו לך שזה עובד ככה. תלכי לאנשים שמתעסקים בזה, הוא יגרום לך לחשוב שהוא נוגע בך בלי שהוא נוגע בך. הכל קיים היום. נכון, עשיתי טיפול באמת, ושאלתי, לא נגע בי. ושאלתי, אני נוגע בי. כן? כן. תפתוחה שכי, ממש נוגע. לא, איך את יודעת שאת נוגעת בשולחן? אני אתן לך דוגמה, כי את חושבת שאת נוגעת בו. זה מה שאני רוצה להסביר לך, שיש תחושה, מה זה תחושה? זה מחשבה. דרך החוש של המישוש. ומה זה תחושה? תקשיבי, תקשיבי. אם עכשיו היית נוגעת בשולחן, והיית עוצמת את העיניים, והוא מזיזים את השולחן, הוא עושה ממשהו אחר, היית יודעת שזה לא שולחן? לא. כי את לא... כי במחשבה לא השתנתה. זה בסוף מחשבה. כל מה שקורה לך פה, זה רק בגלל שאת חושבת על זה. אז הביבול החושים מבלבלים אותי. לא מבלבלים אותך. מה שמבלבל אותך זה שאת מייחסת להם משמעות מוחלטת. החושים לא מבלבלים אותך. למה מבלבלים אותך? הם יוצרים לך את העולם. הם יוצרים לי את... שכאילו הם לא קיימים, לא מבלבלים אותך. שום דבר מבלבל אותך. מה שמבלבל אותך... נכון, זה לא רע, אבל... מה שרע זה שאת חושבת... שרע זה קיים. בדיוק. שאת לא מבינה שרגע, אבל זה גם אחד. את שוכחת את זה. כי לא, אוקיי, ועכשיו ברגע אני מסכימה, ברגע שפגשתי אותך אני מסכימה לזה, אבל עדיין אני לא חושבה את זה. ברור, ברור. השאלה אם זה אפשרי שאני אחווה את זה. אם תהי אמיתית עם עצמך,
שזה אומר, לא תשקרי על שום דבר, זה הביא אותך לחוויה, שכשתגיעי בשולחן, את לא תשקרי ותגידי יש בשולחן, את תגידי, את תחווי את האמת, שאת רק חושבת שיש בשולחן. אם בן אדם משקר, זה משהו שהוא לא בטוח בו, משהו בטוח בו, אז הוא רואה לו שולחן, עכשיו יכול להיות שאין שולחן, אבל הוא אומר, סועד, אם אני רואה, אז בטוח שיש. ברור, הגאון הגדול, אבל לא הייתה לו עולם, אם הוא ראה, אז בטוח שזה קרה. אבל אם אתה אמיתי, וכמובן שהכל כתוב בספר, ויש איזה הסברים, הלחושים, מה שאתם רוצים יש בספר, הכל מופיע, הכל מופיע. סיכום, הכל מופיע פה, אבל אם אתה אמיתי עם עצמך, אז זה יביא אותך לפרספקטיבה שאתה תבדיל בין מה אתה, מה באמת ככה, מה אתה רק חושב שזה ככה, מה רק החושים שלך אומרים לך שזה ככה, יש דרגות. יש מה האמת, יש מה האמת של החושים, יש מה האמת של המחשבה, יש דרגות בדברים האלה. בעיקר, לדוגמה, הגיע, לא הגיע בסוף, הוא לא הגיע לשום מקום. לא, אני אומר, כאילו, אתה יכול להיות חושב, שמה נקרא, כאילו, זה ה... הוא לא הגיע, הוא הבין, לא הגיע, לא הגיע, לא הבין, לא הגיע, זו, חבל, לא התחיל. לא, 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 לא